Im 18. Stock eines Wolkenkratzers in Bnei Brak, einem Vorort von Tel Aviv, residiert einer von hunderten Start-up-Inkubatoren in Israel. Doch dieser hier hat eine ganz bestimmte Zielgruppe: die orthodoxen Juden. יש פה בעצם מרכז של אנשי הייטק חרדים. מצד אחד אנחנו בתוך בני ברק, מצד שני יש פה הרבה חרדים, מתכנתים, יזמים שמקימים סטארט-אפים. מצד אחד זה סביבה חרדית, מצד שני סביבה של הייטק וטכנולוגיה. יש פה את ישראל גורט, שהוא בחור יחסית גור, אחד ההאקרים הטובים ביותר בעולם, לפי גוגל. Moshe Friedman entstammt einer berühmten Rabbinerdynastie und ist selbst orthodox. Er schuf diesen hybriden Ort zwischen der Start-up-Welt und dem Kosmos der Orthodoxen. Die Hausordnung hält sich strikt an die Religionsgebote. In den Pausen beten die Männer in der Gruppe, in der Büroküche ist alles koscher und in den Seminarräumen lernen Frauen und Männer getrennt. בעצם זה אזור של נשים. בצד השני ראינו אזור של גברים, פה יש אזור של נשים. בבתי ספר, במוסדות לימוד, נפרדים. ובאמת בשוק העבודה, גברים ונשים עובדים ביחד, ולכן יש הרבה חרדים שקשה להם להגיע לשוק העבודה, בגלל העירוב של גברים ונשים, הם לא רגילים לזה. עכשיו, הסיבה שהקמנו את המקום הזה, בתוך בני ברק, זה שיהיה מקום של הייטק וחדשנות וטכנולוגיה, שמתאים לחרדים, שחרדים מרגישים בנוח. Die hier ausgebildeten Orthodoxen landen später oft in den größten Hightech-Unternehmen des Landes. Manche gründen innerhalb des Inkubators ihr eigenes Start-up und wagen sich in die verblüffendsten Bereiche vor. Okay, פה אנחנו בבייטון. מה שאנחנו עושים זה אפליקציה, כמו שמזמינים מונית, אובר, טקסי, אנחנו... הבן אדם יוכל להיכנס, להזמין תאריך למחר, הוא צריך 5 קוב, הוא צריך משאבת בטון. מה זה קשור? והוא עובד ומקבל... Die meisten dieser Männer hatten noch nie gearbeitet, bevor sie hierher kamen. Sie studierten den ganzen Tag die Tora. Doch die wirtschaftliche Lage zwang sie auf den Arbeitsmarkt. אני חושב שגם תקציבים, המדינה פעם היה יותר, ועכשיו גם ביטוח לאומי, וכל אחד מכיר בציבור החרדי אנשים שיוצאים לחו"ל כדי לבקש כסף בשביל עצמם, שהם נכנסו לחובות אדירים, מחתונות ומדברים כאלה. וזה, עכשיו הדור הצעיר שמתחתן, חושב מחדש קצת... Moshe gründete diesen Inkubator, um gegen die Verarmung der Orthodoxen zu kämpfen. Aber auch, weil ihre Integration in die israelische Wirtschaft dringend nötig ist. למרות שהחרדים הם 12% מאזרחי המדינה, אבל רק באזור אחוז שמשתלבים בטכנולוגיה ובהייטק, ובעצם המצב הזה שקבוצה כל כך גדולה, שכל כך הרבה אנשים שצומחים בקצב כל כך מהיר, וההשתלבות שלהם בתעסוקה היא מאוד נמוכה, ובטכנולוגיה עוד יותר נמוכה, זה מצב שהוא ממש איום על העתיד של הכלכלה של ישראל, והחוסן של מדינת ישראל, ולכן יש פה אתגר מאוד גדול. In Bnei Brak lebt die übrige Gemeinschaft fernab von der Hightech-Welt. Eine Stadt mit 200.000 Einwohnern, die sich ganz dem Tora-Studium widmet. Die Hauptstadt der Orthodoxen vor den Toren von Tel Aviv. כל האווירה פה זה אווירה תורנית, לא של חולין. אנשים עסוקים אחרי הדברים העיקריים בחיים, שזה התורה. וגם אין פה את כל הדברים החומריים, יש לנו פה בשבת רחוב ריק, יש פה שמירת שבת, יש פה הכל, יש פה צניעות ברחובות. ויש פה כמובן את גדולי הדור שחיים בעיר הזאת, לכן כולם רוצים לגור פה. לא תמצא פה את כל הבתי תיאטראות וכל הקולנוע וכל הבילויים שיש שם. פה רק בתי מדרשות אתה תוכל למצוא. Die Tora-Schule, der Mittelpunkt orthodoxen Lebens. Dort studieren sie vor allem den Talmud, eine beachtliche Sammlung rabbinischer Vorschriften aus dem Beginn des Mittelalters. Der Text wird zu zweit analysiert und laut rezitiert. Wie viele Männer in Bnei Brak verbringt Yosef seine Tage mit dem Talmudstudium.
אז יש לנו דינים שיש עד שעה מסוימת, עד אז מותר ליהנות מהחמץ. אז הגמרא אומרת שבאותו זמן שמותר לאכול אפשר גם להאכיל את החיות, את הבהמות, מותר בהנאה. אבל באותו זמן שהגיע זמן השרפה, אסור לעשות איתו שום דבר, אפילו לא ליהנות מהאפר שלו. אין לו שום אפשרות להשתמש בו. Youssef ist 27 Jahre alt. Ein weltliches Studium ist für ihn genauso unvorstellbar, wie irgendwann in den Arbeitsmarkt einzusteigen. כמו אתה עיתונאי, אתה מכוון להביא את הסקופים הכי טובים וזה. אני מכוון להיות בן אדם שיודע ותשאל אותי בכל הלכה שלא יהיה בארון ואני אוכל לענות לך. זה החלום שלי, כי זה המטרה שלי בעולם. אני צריך לשבת וללמוד תורה. זה מה שאני רוצה גם לחנך את הילדים שלי, שהם יבואו אחר כך. שאנחנו באנו בשביל ללמוד תורה ושילמדו תורה. Die Studenten erhalten eine kleine Staatsbeihilfe von nicht einmal 200 € pro Monat. Auch die Tora-Schule überweist ihnen ein Gehalt. Doch wie viele religiöse Institutionen kämpft sie mit einem knappen Budget, weil es nicht genug private Spender gibt. שהיהודים שיושבים פה כבר קרוב לשנה, אם לא טיפה אפילו יותר, הם לא מקבלים מלגה. הקשיים של הקורונה עוד יותר פגעו לנו בתורמים, אבל הם באים ללמוד כי הם רואים בזה ערך עליון. הערך הזה הוא גם אצל הגויים יובן, על אחת כמה וכמה אנחנו, עם ישראל, העם היהודי, שאנחנו יודעים את הערך של החיים, ואנחנו מאמינים שזה לא מה שנשאר רק פה, זה גם נצח. אנחנו יודעים כמה ערך של לימוד התורה. Für den Lebensunterhalt seiner Familie verlässt sich Youssef auf seine Frau Esther. Sie hat 3 Jobs, unter anderem als Kinderbetreuerin. בן אדם נולד בשביל ללמוד יומם וליל, ובסופו של דבר אני האישה שמסייעת, אז בסופו של דבר זה בא גם, זה שכר בשבילי, שאני מקבלת, וברוך השם. Eines Tages wird Youssef nicht mehr den ganzen Tag studieren können, denn die Geburtenexplosion bei den Orthodoxen erschüttert das ganze System. ויש משפחות עד 12 ו-13 ו-15 ילדים. החרדים רואים אחרת את הקמת המשפחה, הם לא רואים בה רק כאיזשהו כלי לאהבה ולחיים נעימים, אלא גם כשליחות. והמגמות מדברות שאני חושב ב-2065, עוד 45 שנה, החרדים יהיו 33% מאזרחי ישראל. זה נתון מאוד משמעותי. Moshe Glasner ist Journalist bei einem der größten orthodoxen Radiosender in Israel. אתה מצלם את המגיש הכי טוב ברדיו החרדי בכלל, אתה יודע גם... זה האולפן הטלוויזיוני שלנו. לראשונה רדיו שהופך להיות גם סוג של טלוויזיה, עושים מפה משדרי בחירות, עושים מפה הופעות. זה חלק מהתפתחות, זאת אומרת, אתרי האינטרנט, רדיו ועכשיו טלוויזיה חרדית הם התפתחות של... דיברנו על התפתחות של המגזר החרדי, אז זו התפתחות של המגזר החרדי. An jenem Abend geht es in Moshes Sendung um die Präsidentschaftswahlen in den USA. Für seine Hörer ein spannendes Thema. ערב טוב ושלום רב לכם, המהדורה המרכזית רדיו קול ברמה, הבחירות באמריקה. החרדים רוצים להיות חלק מהמדינה. ככל שהם גדלים יותר באחוז, אז גם טכנית זה לא אפשרי להיות בתוך הגטו. להתקיים כמו קהילה קטנה. הצרכים גדלים והם חייבים לצאת החוצה. והיציאה החוצה הם רוצים שתעשה בצורה ששומרת על המסגרות החרדיות. Dieser Wunsch nach Normalität veranlasst die Orthodoxen auch, das Moderne an die Religionsgesetze anzupassen. Wir sind in der Privatboutique von Rivka Ben-Chaim. Sie kreierte eine Kollektion, die die Strenge der orthodoxen Kleiderordnung ordentlich auflockert. לא, זה לא היה קיים. הם מתלבשים ממש מסוים. חצאית, חולצה, שחור, לבן. לא היה צבעים ורוד או סגול, לא היה צבעים. Die Kleider müssen jedoch sehr strikte Kriterien erfüllen, damit die Züchtigkeit der Frauen gewahrt bleibt. אז מבחינת הצניעות, מה שצריך שהמפתח צוואר יהיה סגור, שהבגד לא יהיה חשוף מדי, לכן שמנו לה פה בסיס. השרוול צריך לכסות את המרפק, וכמובן ברגל את הברך. אפילו סמלה שביונסה יכולה ללבוש אותה, שהיא מטורפת לגמרי, והיא לא צנועה בכלל, ולא תתאים לבוטיק, והמעצבת תיקח את זה למקום שלה כמעצבת, ותוסיף לזה 1, 2, 3, וזה בעצם יהיה בגד שהוא צנוע, בהשראה של מישהי כמו ביונסה. An diesem Tag hat Rivka einen Geschäftstermin mit der Inhaberin eines Kosmetikstudios aus Jerusalem.
Sie wollen ihre Kundendaten zusammenlegen, um ihre Umsätze zu steigern. אפשר לעשות איזושהי הגרלה. אוקיי, עכשיו בזמן הסגר גם בעצם אנשים נמצאים יותר ברשתות, אז את יכולה להגדיל את הצפיות ולגרום לאנשים לעקוב אחרייך הרבה יותר מיום רגיל. תראי, זה האינסטגרם שלי, ופה אפשר לעלות לסטורי הגרלה. Die sozialen Netzwerke stehen im Mittelpunkt der Marketingstrategie, denn sie sind für die orthodoxen Frauen der einzige Zugang zur Mode, da sie zu Hause meist keinen Fernseher haben. Geschützt vor Männerblicken vermitteln orthodoxe Models in den Werbespots das Bild einer selbstbewussten, attraktiven Frau, die mit der Zeit geht. פעם אישה חרדית הייתה מורה וגננת, ואולי פה ושם היו נשים שעשו איזשהו הסבת מקצוע קצת יותר. היא הרבה יותר מתקדמת מבחינת ההגשמה העצמית שלה, מה שהיא חולמת להיות, זה לא רק עקרת בית, ויחד עם זאת גם נשים יולדות וממשיכות ללדת, ומשפחות עדיין גדולות, ועם זאת היא מגשימה את עצמה. אני חושבת שהיא מגשימה את עצמה, היא הרבה יותר נותנת לעצמה. Bis zu welchem Punkt sind orthodoxe Werte mit der modernen Welt vereinbar? Was tun, wenn die Religionsgebote der Sehnsucht nach Kunst im Weg stehen? Bevor sie Gesangsunterricht nahm, hatte Kira noch nie etwas von klassischer Musik gehört. בהתחלה ממש צחקתי, על שיר אופרה, לא הבנתי מה זה. כן, הרבה שהן לפעמים צוחקות, מה אתם שואלים אופרה, מה זה השירה הזאת, זה מוזר, זה הן נקיות לגמרי, וכשהן כאילו מתחילות לעשות מוזיקה, כאילו להתקרב למוזיקה קלאסית, זה בשביל כזה, בפנים פיצוץ כזה, אז תוצאות הן ממש יפות. Die Schülerinnen dieser renommierten Schule entdeckten die Musik erst mit 18 Jahren, denn sie stammen alle aus orthodoxen Familien, die die weltliche Kultur oft ablehnen. Die Schule nimmt nur Mädchen auf, weil das jüdische Gesetz es Frauen verbietet, vor Männern aufzutreten. Kira wird also nur für Frauen singen. אני עושה את זה מבחירה, אגב. אף אחד לא כופה עליי את השירים מול בנות. אני פשוט שייכת למקום, אני בוחרת מרצון לקיים את רצון השם, ואני לא שרה ליד גברים, אז סוג של מצטמצמות לי אפשרויות. אני לא יכולה לשיר בעולם, שכל העולם רואה אותי ויש שם מסתום גברים. ואז נוצר בעצם קהל חדש, שזה רק קהל נשים, יש הרבה נשים, בת מצוות, כנסים שהם רק של נשים. וגם כשאני שרה בשירים, אני כותבת שירת נשים, גבר שהוא לא רוצה כביכול להיכשל, אני לא אחראית על זה, כתבתי אישה שרה פה. ואולי, אוי בזכות סוף הסחינום, בזכות סוף הסחינום, יבונה בהסתום מקדוש השלישי. Letzten Sommer heiratete Kira ihre Internetliebe Avrumi, ein Orthodoxer wie sie. Er ermutigt sie, ihren Traum vom Singen weiterzuverfolgen, ohne Angst vor dem Gerede. Niemand kennt so gut wie Avrumi den Argwohn der orthodoxen Welt für jene, die aus vorgezeichneten Wegen ausbrechen wollen. Kurz vor Tagesanbruch im orthodoxen Jerusalem spricht Avrumi schon sein Morgengebet. Er gehört zur Gemeinschaft der Belzer Hasidim. Eine ganz eigene Welt, in der sie noch Jiddisch sprechen, die Sprache der osteuropäischen Juden. Wie die meisten Orthodoxen wuchs Avrumi in einem Viertel fernab von allem Weltlichen auf. העולם הוא כמו פרוזדור לעולם הבא, ויש המון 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 דברים שקורצים מהצד, ויש פחד מה לא ידוע מהדברים שיקרצו וישנו בעצם את האדם, ולא ייתנו לו להיות במקום טוב, של לחפש את הטוב. Avrumi hat keine Angst vor dem Unbekannten. Er brach sogar das größte Tabu für einen jungen Mann seiner Religionsgemeinschaft. Er ging zur Zahal, der israelischen Armee. מוזר, אלם, שונה, זה בכלל לא קשור אליי.
בעצם זה כמו שאתה נכנס היום לכפר ערבי, שאתה לא גדלת שם, הכל שונה לך, נכון? אז זה, כשאתה נכנס לצבא פעם ראשונה, אתה לא מבין בכלל מה המערכת רוצה ממך. שפה, אצלנו מדברים יידיש, שזה דומה לגרמנית, ופתאום אתה צריך, יש לך רק את העברית. Avrumi diente in einer Kampfeinheit, doch für seine Reservistenzeit hat die Zahal ihn für den Kampf gegen Covid-19 eingesetzt. הוא התחיל ביום חמישי, הוא התחיל להרגיש חום. וחולשה. בסוף יש את עבודת השם, שזה בן אדם למקום. יש צבא, לדעתי, זה יותר בן אדם לחברו. זה כל המציל נפש אחד מישראל. כאילו הציל עולם מלא. Die meisten Soldaten in der israelischen Armee sind laizistisch und hatten in ihrem Leben noch nie etwas mit einem Orthodoxen zu tun. אם אתה שואל אותי, כנראה שמעולם לא היינו נפגשים, לא היינו פה. כנראה לא יודע, אנחנו אפילו כאן, לא יודע. גם אם אנחנו נהיה בקרבה פיזית, כנראה שלא היינו נפגשים, ופה, הנה, אנחנו עושים את אותה עבודה, לובשים את אותה מדים, ושנינו שווים. Um ein Israeli wie jeder andere zu sein, musste Avrumi weit weg von seiner Heimat, weit weg von der Wut seiner Verwandten. אני לא רואה בזה פריצת גבול, אני רואה שזה בן אדם קם ועושה את מה שהוא חושב שנכון לעשות, הוא לא כזה מסתכל מה אנשים סביבו יגידו, פשוט קם ועושה את זה. בגדול פה גרתי 4 שנים, לאורך כל השירות שלי. Avrumi musste während seines Wehrdienstes in ein Wohnheim ziehen, weil seine Eltern ihn vor die Tür setzten. Viele orthodoxe Familien sehen den Eintritt in die Armee als Verrat der eigenen Erziehung und Werte. לא יתערב לך, אבל אתה לא יכול לעשות את זה פה. זאת אומרת, אתה לא יכול להראות לילדים אחרים שלעשן סמים זה לגיטימי. כמו אותו דבר גם פה, אבא חרדי, החלום שלו והשאיפה שלו, שהילד שלו יהיה כמוהו, יהיה צדיק, יהיה מחובר לתורה, יהיה ירא שמיים. ופתאום כביכול הצבא מאוד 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 מאיים עליו. והוא מרגיש מאוים. זה לא רק מאוים עליו, זה על שאר הילדים גם. Das Wohnheim beherbergt kostenlos auch andere junge Orthodoxe, die von ihrer Familie verstoßen wurden, weil sie zur Armee gingen. Sie haben sich alle freiwillig verpflichtet, denn die Orthodoxen fordern vom Staat Israel die Aufhebung der Wehrpflicht für ihre Kinder. כי המשפחות החרדיות, הן לא מקבלות מלכתחילה את כל הנושא של מדינת ישראל, הציונות, חזרה לארץ, מילא המלחמה, הצבא, בשבילם הצבא זה כלי שכאילו מקלקל את הילדים שלהם. אז בעייתי, היחסים של החרדים עם הצבא הם יחסים מאוד מורכבים, מאוד בעייתיים, ולכן לפעמים זה גורם לפירוד, לפעמים זה גורם לסילוק, לפעמים זה גורם לשנאה. Dieses Misstrauen gegenüber dem Staat beschränkt sich nicht nur auf die Armee. Während der Corona-Krise ignorierten einige Orthodoxe die Regierungsanweisungen. Schulschließungen, Versammlungsverbote und selbst das Maskentragen lehnten sie ab. Die israelische Polizei musste hart durchgreifen, um die Regeln durchzusetzen. Manche orthodoxe Viertel regelte sie ab, was zu städtischen Unruhen führte. בארצות הברית זורקים את זה על היהודים. פה זורקים את זה על החרדים. זה הרבה יותר קל. כשמחפשים אשמים, תמיד הקטן, החלש, זה שלא יכול לריב איתך חזרה בתקשורת או ברשתות החברתיות, תמיד כיף להפיל את זה עליו. הנה, החרדים מפיצים את המחלה, לא יודע, כואב לי. Die Corona-Unruhen haben den Graben zwischen den Orthodoxen und den Laizisten noch vertieft, einer der alten Risse durch die israelische Gesellschaft. זה מדינה בתוך מדינה. יש הרבה מאוד זרמים בציבור החרדי שרוצים להשתלב בחברה הישראלית. והמדינה כמובן חייבת לעודד את זה, חייבת לעודד את זה. הבעיה היא שיש פה מכשולים מאוד מאוד חזקים בדמות המנהיגים של הציבור החרדי, שלא נותנים לזה לקרות. אנחנו רואים את זה במריחה של חוק הגיוס, אנחנו רואים את זה באי רצון להקים בתי ספר ממלכתיים חרדים, אנחנו רואים את זה באי הזרמת כספים מספקת דווקא לכיוון השילוב, אלא להפך, כי זה אנחנו עם אחד, אנחנו חייבים לחיות ביחד. ואגב, זה לא שאף פעם לא ידענו לחיות ביחד, ידענו, פשוט צריך לחזור לשם.
Die Versöhnung von Laizisten und Orthodoxen, das ist das Ziel von Melek Silberschlag. Der junge Mann erklärt im Fernsehen humorvoll die Welt der Religiösen. In dieser Sendung verrät er, wie man die unterschiedlichen orthodoxen Strömungen erkennt, etwa an der Hutform, an der Frisur der Schläfenlocken oder sogar an der Schuhform. Er knöpft sich auch schonungslos die trivialsten Stereotypen vor. בניגוד לדעה הרווחת, אנחנו מתרחצים כל יום. זה היה נראה לי מגניב, כאילו מישהו שונה בנוף. ואיך שהוא מדבר אני חושב שמרגיש לה קצת בן אדם מוזר, אז היא יצאה, הסתכלה. בקטע טוב. כן, אבל היא יצאה, הסתכלה, אוקיי, אם אתה נראה רגיל, אז אוקיי, או עוצרים או לא עוצרים. אם אתה נראה מוזר, 90% מהאנשים יעצרו. אקשן. אם ההר לא יבוא אל המלך, המלך יבוא אל ההר. כל החברה הישראלית בבן אדם, הוא גם חרדי והוא גם מדבר אל החילונים, והוא יודע את השפה שלי ושל החברים שלי, וגם הוא מדבר יידיש. זה דבר מיוחד. Beim Dreh bewegt sich Melek in einem Israel, das mit seinem Heimatkosmos nicht viel gemein hat. Dem Israel von Tel Aviv. Westlich laizistisch, fast antireligiös. Dreadlocks gegen Schläfenlocken. Zwei Welten, die kaum etwas voneinander wissen. כי בסוף אנחנו פשוט לא מכירים אחד את השני, ומזה אנחנו כן נרצה לנו להכיר יותר. פתאום אתה יושב אחד על אחד עם בחור חרדי, ואז אתה יושב אחד על אחד עם בחור ערבי, ואז אתה יושב עם מישהו שהוא סטלן, עם מישהו שהוא סאחי, והכל מסתדר לך, כי כולם, אם אנחנו מתגאים בזה שישראל היא מגוון של אנשים, איזה פסיפס יפה, אז בואו נתעל את זה, בואו נוציא מזה רק את התועלת. כי לריב אפשר, זה קל. אני מעדיף שנריב גם אחרי זה, אבל בואו נכיר אחד את השני, ואז נחליט אם אנחנו רבים או לא. Jeden Tag studiert Moshe Friedmann mit einem Freund aus dem Start-up-Inkubator den Talmud. Er schätzt das ständige Hin und Her zwischen antiker jüdischer Tradition und der Spitzentechnologie. זאת אומרת, יש אנשים שחושבים שאם אתה הולך עם המסורת, אז אתה תקוע בעבר, וחדשנות זה העתיד. אני חושב שזה לא סתירה, אני חושב שהחדשנות היא נובעת מתוך המחשבה, מתוך העיון, מתוך המסורת הזאת של הלימוד. זה מסורת שבעצם נותנת לנו את היכולת לחשוב קדימה ולפתח דברים חדשים. זה שילוב שהוא בעיניי יוצא דופן, זה מבחינתי הסטארט-אפ ניישן. Trotz vieler Widerstände und Vorurteile, die Welt der Orthodoxen scheint sich zu verändern, von innen nach außen. Bnei Brak und Tel Aviv nähern sich einander an.